תומר, יועצת נדל"ן, מומחית לצמודי קרקע ונכסי יוקרה בבקעת אונו. אני מציגה בפניכם את הבית החדש שלכם, קוטג' בלב שכונת גני אילן בקריית אונו. בואו ניכנס. בסוף הבית ממד המשמש כחדר קליניקה או כחדר עבודה לנוחיות בעלי הבית. בקומת הכניסה היפה והמוארת יש חלל גדול אופן ספייס בין המטבח והסלון. המטבח עם אי גדול לאורכו, עם פינות עבודה, שטחי חסון רבים, גם בחלל המטבח וגם מצידיו. פינת אוכל יפהפייה וגדולה, מוארת, וחלל סלון גדול, הצופה לחצר בחוץ. בחדר השינה של ההורים תמצאו יחידה מפנקת, גדולה, מוארת, ארון רחב ידיים, פרקט מעץ מלא, וחדר שירותים יפה ומפנק. בקומה השלישית יש לנו שני חדרי שינה ופינת הסבה. פינה קטנה שיכולה לשמש או למוזיקה, או פינת משחקים, או חדר אירוח לחברים. חדר שינה לילד מתבגר בעליית הגג עם סקיילייט, מקום לארון, מיטה ופינת עבודה. חדר שכולו חוויה. אז מה היה לנו פה? בית משפחתי, 3 קומות, 7 חדרים שהפכו ל6, שטח משפחתי מקסים ומפנק, 2 חניות, גינה חמודה עם שטח לישיבה, כיף, גן עדן של ממש. אתם רוצים לבוא לסיור איתי בבית? מירב תומר, יועצת הנדל"ן שלכם, הטלפון למטה.